שוב אנחנו נפגשים במקום הקדוש הזה, כאן בבית כנסת משכן יהודה במעלה אדומים. כמדי שבוע אנחנו עוסקים בסוגיות שקשורות לעניין עד יומה, וגם אנחנו נעשה כן היום. אז כבר דיברנו ועשינו עריכות בשיעורים האחרונים בסוגיית פרקי אבות, שאלה פרקים שלא סתם נקראים פרקי אבות, כי ככה נהגו אבות האומה. וכיוון שנהגו כך אבות האומה, הם המודל לחיקוי בשבילנו, המידות שלהם, דרך ארץ, ההנהגות, כל העניינים שהם היו הולכים בהם, לכן נקרא הפרקים האלה פרקי אבות, שהם אבות לכל התורה כולה, וככה התנהגו האבות שלנו, ואנחנו צריכים להתחקות אחרי המעשים שלהם, ההנהגות שלהם, דרך ארץ, וכל המהלך היומיומי שלהם, שמה תמון בתוך המסכת הנפלאה הזאת. וכבר דיברנו בעריכות ועשינו הקדמה, למה נהגו ללמוד פרקי אבות בין הימים של פסח לעצרת, ואחד הטעמים היה, כיוון שאתה צריך להכין את עצמך למעמד הר סיני, אז תתקן את המידות, ואז תזכה לקבל מעמד הר סיני בהתרוממות הרוח, בתיקון המידות, תזכה להגיע למעמד יותר נשגב. אני לא רוצה לחזור לדברים שאמרנו. היום אנחנו רוצים ללמוד משנה אחת במסכת הזאת, מסכת נפלאה ויקרה ומלאה וקדושה עד גדותיה. אני גם סובר שלא סתם חכם עובדיה החליט לכתוב ספר אחד על אגדה, וזה כמובן ענף וצוות. כל הספרים שלו זה בהלכה, אפילו הביורי האגדה שלו, יש לו ביורים קצת באגדה, לא כל כך הרבה, שזה כמובן בספר שלו מאור ישראל, לא כל כך מוכר הספר הזה, מעניין. הספר יביע עומר כמובן פרסם אותו הרבה יותר, זה שאלות ותשובות עצומות. יחווה דעת, כמובן אלה השאלות ששאלו אותו על גלי האתר ברדיו, ויש לו ספר שעשה הרבה רעש, זה הסדרת ספרים הליכות עולם על הבן איש חי, וחזון עובדיה כמובן הסדרה המפוארת שלו שמדברת הלכות פסוקות עם הסברים מלמטה. אבל יש לו עוד ספרים, יש לו טבעת המלך על הרמב״ם, שזה לא כל כך מוכר, אפילו אנשים לא שמעו על זה, ויש לו ספר מאור ישראל, שזה עוד הוציא אותו עוד הראשון, וזה ביורים על אגדות הש"ס, עם כל מיני פלפולים בהלכה, אבל יש לו ספר אחד שהוא כל כולו אגדה, ואין בו פלפולי הלכה, וזה כמובן ספר ענף וצוות. מספרים עליו שכשהוא כתב את זה, הוא נעתר לבקשתם של כל אוהביו ומכריו, שאמרו לו שהמסכת הזאת כל כך יקרה בעיניהם, וגם היה לו מתק שפתיים וחלקלקות לשון, מי היה כמו הרב עובדיה יודע לדבר. היה לו מלכות, היה לו תקיפות, והיה לו גם רטוריקה מאוד מאוד יפה, היה יודע לדבר בצורה שכובשת את הלב ומושכת את האוזן של השומעים. רש"י כותב מסכת בבא בתרא בדף י', אביין לבנים בעלי אגדה, רש"י כותב, בעלי אגדה כולם מכבדים אותם, שמושכים את הלב, כולם אוהבים את מי שמדבר אגדות וסיפורים, וחכם עובדיה כמובן היה יודע אגדות וסיפורים, אבל כמובן שמשנתו הייתה הלכה, וכל אוהביו ומכריו הפצירו בו שהרב יכתוב להם קצת מתוקים, קצת שוקולד, מרמלד, מעמול, מערות, על הפרקים האלה, קצת מתוקים, על, אני לא אומר כיף בפסק זמן, כי יש סלומן, אבל דברים מתוקים, קשרים למאדרין, מן המאדרין, והרב עובדיה נעתר לבקשתם, ובאמת הוא כתב ספר ענף וצוות, והספר הזה נפלא עד מאוד, ויש בו כל מיני ביורים, מה שנפלא ביותר בספר, שזה הלשון של הרב עובדיה, הלשון המליצית שלו, והפסוקים שהוא מכניס לכל מקום. אתה רואה את תלמיד חכם כתב את הספר, יש אגדה ויש אגדה, יש אגדה שאתה רואה שמי שכתב אותה הוא תלמיד חכם, והוא באמת כתב את הספר, ואמרו לו שכל כך נהנים מהספר הזה, והספר הזה הוא לא יורד מעל שולחנם, בין בימות החמה, בין בימות הגשמים, בין בימות בין המיצרים ובספירות העומר להבדיל, ובין בכל ימות החול, ואמר להם שזה היה ביטול תורה בשבילי לכתוב את הספר הזה, וכולם השתוממו, איך זה יכול להיות? אמר להם, עדיף שהייתי מתעמק עוד קצת בהלכה, מה אתה מדבר אגדות, הרי זה גם מה שהגמרא אומרת, בדף למד עמוד ב' וקוף י' ז', אז רגע, למד עמוד ב' מסכת שבת, קוף י' ז' עמוד ב' במסכת פסחים, ושם הגמרא אומרת שרבה לפני השיעור שלו היה אומר לתלמידיו מילתא דבדיחותא, ופלפלו בזה הפוסקים, ויש לי שיעור ארוך בסוגיה הזאת, אנחנו עוד נדבר בו, למה הוא היה אומר מילתא דבדיחותא, ומי יתיר לצחוק, ולצחוק מה זה עושה, וקלות ראש, מי יתיר, ויש מי שביאר שהוא אמר להם על אגדות לפני ההלכה. אז הוא דיבר איתם אגדה. מי אומר את זה? זה כמובן הפני יהושע. הפני יהושע היה מגדולי הגדולים, שמרן החידה כותב עליו דברים נפלאים. הוא אומר, ראיתי את פני איש האלוקים. ככה הוא כותב, הוא היה בדור של מרן החידה, והוא קורא לו מופת דורנו. והפני יהושע כמובן, כולם, כל מי שמזכיר אותו, הוא נכנע לפניו, כי הוא היה תלמיד חכם עצום ונשגב.
והפני יהושע כותב בהקדמה שלו לביאור מסכת כתובות, והוא כותב שמה שלא יעלה על הדעת בעולם שרבה היה מספר בדיחות. זה לא ייתכן, זה לא יכול להגיד דבר כזה, שהיה מספר בדיחות לתלמידים שלו. מה זה, יש, היה לו ספר בדיחות ולפני כל דרשה היה מספר בדיחה? מה זה, ימינו אנו? זה לא ימינו, הוא לא יכול להיות, אלא בהכרח שהוא סיפר קצת אגדות, כל מיני דברים מתוקים, קצת שוקולדים, ראשי תיבות, סופי תיבות, פרפראות, למשוך את הלב של האנשים כמו הבן אש חי, היו מספרים עליו, היה יודע לדבר. עם הלשון שלו הוא היה מצייר את האגדה של מגילת, הרי ארבע שבתות השנה הוא היה מדבר בבגדת, היו סוגרים את כל הבתי כנסת והיו באים לשבוע אותו. ארבע שבתות בשנה, אחד מהם שבת זכור לפני פורים, ומספרים עליו שכשהוא היה מספר את האגדה, היו רואים את ושתי מהלכת שמה, היו רואים את החשברוש אבו סווארי ככה מגיע להם, היו רואים אותו ובשתי הולכת, והיו רואים את אסתר, כאילו סרט, היה כל כך לשון ציורית הייתה לו, שהיה יודע לצייר את זה כל כך יפה, עד שהוא היה נותן להם לראות את זה במוחש. סבא סיפר לי שכשהיו יושבים בבגדד, אז היו יושבים החכמים בבית כנסת, היו יושבים כאן, סיפרתי לכם את זה אני חושב פעם, היו יושבים קרוב לקיר, ובקיר היה הפתח של הבית כנסת, הדלת. עכשיו, אלה שממול היו יכולים לראות את הרב נכנס, את הבן איש חי נכנס, אבל אלה שיושבים בקיר כאן לא היו רואים עד שהוא היה נכנס. סיפר לי, אמר לי, תדע לך, מאיר, שכשלפני שהוא היה נכנס כבר היינו עומדים. אמרתי לו, איך ידעתם? הוא אומר, היה לו אור. היית רואה אור נכנס, אחרי שהאור, איך שהאור נכנס, אנחנו עומדים, נכנס הבן איש חי. זה משהו פלא. אז זה שהבן איש חי היה לו אור מקיף מוחשי, זה לא פלא. מה שפלא שהסקנים של בגדד היו יכולים לראות את זה, את האור הפנימי שלו. אז גם הרב עובדיה היה לו לישון גדולה, וכנראה שהוא הבין ש... העיקר זה ההלכה, ובעיניו זה היה מילתא דבדיחותא, כך כותב הרבי הפני יהושע. איך רבא היה מספר בדיחות לתלמידים שלו לפני הרשיעור, הוא לא סיפר בדיחות. אז מה זה מילתא דבדיחותא? דברי אגדה. קצת אגדות, קצת סיפורים, ראשי תיבות, עם מעשיות, עם... במיוחד אנשים אוהבים סיפורים עם חיות. זה משהו מיוחד, מזדהים גם עם החיות. השועל, הלחת, העכבר, אנשים אוהבים את זה, זה קונה. אני כשאני רואה שהציבור לא מרוכז, ישר אני אומר, אז פעם הייתי במיאמי, ופתאום כולם בשקט. אוהבים סיפורים על מה היה. אבל תספר להם הלכות ופלפולים ושקלה וטריה וחילוקים ומדאורייתא ודרבנן וטרדה ברבנן וחדה רבנן, אנשים אין להם ראש לזה. סמכוני בעשישות רפדונית בתפוחים כחולת אהבה אני, רפדוני בתפוחים אלו אגדות, תן לנו הרבה אגדות, ואחר כך אולי נוכל סמכוני בעשישות אלו ההלכות. קודם כל שיהיה קצת אגדה, מילתא דאגדתא, ויש לזה גמרא מפורשת בדף מ' מסכת סוטה, ואני לא רוצה לקחת את השיעור שלי של יום העצמאות ולהביא אותו לפה, נכון? כי אתם הולכים לבוא לכל השיעורים שם. אז תחכו לשיעור הזה, ואנחנו הולכים לדבר בסוגיה המעניינת הזאת, על מילתא דבדיחותא בשעת הלימוד, האם זה שייך או לא שייך, סוגיה למדנית, מעניינת מאוד, שייכת לרש מ"ו, כמובן ללכות תלמוד תורה ביורי דעה. על כל פנים רבותיי, אנחנו היום הולכים ללמוד משנה אחת ממסכת אבות, קצת למשוך את הלב, קצת מוסר בשבילנו להתחזק בכמה עניינים מעמידות. רבי אלעזר הכפר, הוא האורח שלנו היום, שהוא נכנס אצלנו כאן לבית מדרש, בפרק ד' במשנה כף א' במסכת אבות, אומר, הקנאה, התאווה והכבוד מוציאים את האדם מהעולם. אם יש שלוש מידות שהאדם שורף את העולם הבא שלו, שורף את העולם הבא שלו, את הגן עדן שלו, וגם שורף את החיים שלו פה. כל חייו הוא יהיה מרורות, יהיה מדון, יהיה לו צער, ירדוף אחרי אגורה שחוקה. כל חייו יהיה אומללות, אם הוא יש לו את אחד מהשלוש המידות האלה, כל שכן אם יש לו יותר ממידה אחת מהשלוש. הקנאה, התאווה והכבוד מוציאים את האדם מן העולם. אז קודם כל קנאה, מדובר פה על קנאה, שאדם מקנא איש בחברו. חז"ל אומרים ארבעה קנאים גדולים היו לנו בתנ"ך. ארבעה עיקריים היו, ראשי תיבות קנאה. קוף זה כמובן קין. קין היה קנאי גדול, ומהקנאה שלו, על מה הוא הסתכסך עם אבל?
והיה קם קין, והיא בהיותם בשדה, בכלל לא כתוב על מה הם מסתכסכו בתורה. אולי הוא קינה בו על זה שהמנחה שלו התקבלה, והמנחה שלו לא... למה פניך נפלו? פניך זה המנחה. הוא אומר, למה פניך נפלו? כך מבאר את זה הזוהר. בפשט פניך זה הפנים שלו נפלו. אז הקדוש ברוך הוא שואל אותו, למה אתה בצער? הלא אם אתה תפסט ואם לאו לפתח אתה תרובץ. למה הוא הצטער כל כך? על מה היה הוויכוח בין קין לאבל? המדרש אומר, אתם לא תאמינו. הוויכוח ביניהם היה על כסף. על כסף, מי הולך לירש את אדם הראשון? תאמינו. על מה התווכחו קין והבל? מי הולך לירש את אדם הראשון? בוא נחצי עולם אתה הולך לקבל. הרי גם אם נולדה עם כל אחת ואחת מהם החיות, הרי הגמרא אומרת שם, עלו למיטה 2 ירדו 4, ויש אומרים, עלו למיטה 2 ירדו 7, לפי המדרש, אם כל אחת ואחת נולדה, לפי הגמרא במסכת סנהדרין, הגמרא אומרת למתחת עמוד ב', לגמרא אומרת שם שאם כל אח נולד האישה שלו, ככה ראינו גם אצל השבטים, ראובן, שמעון, לוי, יששכר, זבולון, דן, נפתלי, גד, אשר, יוסף ובנימין, כל אחד נולד עם תאומה, והוא התחתן איתה. מה שמיוחד בדינה שהיא הייתה לבד, בלי תאום. וזה מה שהיה מיוחד בה. אבל על כל פנים, גם קין והבל, מי האנשים שלהם? הם התחתנו עם חווה? איך הם הביאו ילדים אחר כך? עם אמא שלהם? אסור לבוא על אמו. חוץ מאמון, ראינו בגמרא בקוף ג' בסנהדרין. אבל חוץ מזה אסור. אז מאיפה הם התחתנו? האדם הראשון, הקדוש ברוך הוא ברא אדם וחווה. שתיהם עלו למיטה, חז"ל אומרים, אותו יום עלו, אותו יום ירדו, באותו רגע, איך כתוב שמה? ותהר ותלד. איך שהיא ערתה, כבר היא ילדה. זה מה שהגמרא אומרת בדף י"ב מסכת סוטה, מכאן לנשים צדקניות שלא היו בפתקה של חווה. אלה שכמו שנאמר על יוכבת, הם משה רבנו. איך שהיא התעברה, חיכתה 7.5 חודשים, כמו שנולד למקוטעין. 7.5 חודשים, חיכתה, ואחרי שחיכתה יוכבת, הלידה של משה היה לה תענוג כמו הביאה של משה. שמעתם מה חז"ל אומרים? ותהר ותלד, מקיש לידתה להורתה. מה בשעת המעשה, בשעת התשמיש, האישה נהנית מזה, נכון? חז"ל אומרים, קופנון ב', מסכת שבת, זה נקרא האיבר הזה משים שלום בבית, במסכת סוטה, הגמרא אומרת, מעדיפה אישה קו ותפלות ולא תשאר קבין ופרישות, היא צריכה את זה, גם אם היא אומרת אני לא צריכה, זה ממתק אותה, אתה רואה שהיא מתמתקת אחרי המעשה, אז היא מתמתקת, וחז"ל אומרים שהלידה זה בצער, זה אחד מעשרה כללות שקיבלה חווה, דם נידה, דן בתולים, 9 חודשים הריון, צער גידול בנים הלידה, הרי 5, הלישך תשוקתך ועם שולבך, שפחה תהיה לבעלה כל ימי חיה. תכסה את ראשה כאישה ולה כל ימי חיה פסולה לעדות ועמיתה. אז אחד מהחמישה הראשונות זה הלידה, ולידה היא מצטערת. אין אישה יולדת עד שיורדת לשערי מוות. המתנות כהונה כותב על המדרש, למה הגולגולת של הגבר זה שתי חתיכות? והגולגולת של האישה זה one unit, זה חתיכה אחת. אפשר לראות את זה בספרי הרפואה, וכמובן שהוא צודק. גולגולת של אישה זה אחד, אז הפשטנים אומרים כי כל מסעות האישה על הראש שלה. היום אנחנו לא רואים שנשים מרימות מסעות על הראש. אז אני זוכר, הייתי ילד קטן, היינו באים לירושלים, לאכול המועד וזה, היית רואה ערביות מרימות על הראש שלהם דברים. היום אתה לא רואה את הדברים האלה, ערביות לא מרימות על הראש שלהם, אבל אז זה ככה היה. למה הגולגולת של האישה יחידה אחת שתרים את המסעות על הראש? אבל המתנות כהונה כותב על המדרש רבה, שאם היה הגולגולת שלה מורכבת משתי חצאים כמו אצל האיש, מהכאבים של הלידה הייתה מתפצחת לה הגולגולת. צער כל כך כואב. הרבנית אשתי אמרה לי שהיא עשתה את הלידה האחרונה, כמובן היא לא שמה אפידורל, והיא לא שמה פיתורל בלידה האחרונה, היא אמרה לי, עוד קצת כאב, היא כבר לא הייתה בעולם חס ושלום. עוד מילימטר של כאב, זה כאב שאי אפשר לתאר אותו, אתה לא יכול לעמוד בכאבים האלה. זה משהו עצום, ברוך שלא עשה נאשה. זה אנחנו מברכים בכוונה ובדמעות של איש. ברוך שלא עשה נאשה. הפשט למה מברכים על זה, סימן ממבב, בבח, בכל המפרשים שם, באור החיים, זה כיוון שהיא פתורה ממצוות עשה שהזמן גרמה, למדלת קידושין, וגם היא פתורה מתלמוד תורה. ואנחנו אומרים, ברוך שלא עשה נאשה, אנחנו יכולים לזכות לתלמוד תורה. אבל גם אני מוסיף עוד טעם, למה ברוך שלא עשה לי, שלא צריך לסבול את הצער הנורא הזה של כאבים איומים בצער הלידה. אבל כתוב, ותהר ותלד אצל יוכבת, חז"ל מספרים, מקיש הורתה ללידתה, כמו בהנאה, כמו היה לה הנאה בעת העשייה של המצווה, כך היה לה הנאה בעת הלידה של משה רבנו. ותהר ותלד, מכאן לנשים צדקניות שלא היו בפתקה של חווה. יש נשים שאין להם כאבים, יולדו. איך אמר לי איזה אחד, אצל הערביות, הן נכנסות לבית חולים, טק, יולדות שמה.
כמו אחת נכנסת לשירותים, הוציאה. אז היא נכנסת לשירותים, הוציאה. איך אומרים במילתא דבדיחותא? אומרים, כמה זמן לוקח לערבייה להוריד את הזבל? 9 חודשים. אז יש להם גם כן את זה, זה ככה לוקח להם זמן. אבל העיקר שנדליק משואה ביום העצמאות ונגיד שזה מדינת ישראל. זה העיקר. לא משנה שההפקרות חוגגת את השמיים והם השולטים, אבל לתפארת מדינת ישראל. זה הלכתחילה. טוב, הייתי חייב להכניס את זה. בכל מקרה, רבותיי, זה הטעם. אז עכשיו, אתה רואה שעלו למיטה 2, אדם וחווה, וירדו מהמיטה 4. אדם חווה קין ואבל, שואלת הגמרא, אז שאלו את זה במדרש, אז איך קין ואבל, עם מי הם התחתנו? אומרים חזל, עם התאומות שנולדו איתם, ויש מי שאומר, ירדו 7, כי כל אחד נולד עם עוד תאומה. על כל פנים, אתה רואה מכאן שקין ואבל, על מה הם רבו? הריב הראשון שלהם. מה היה המריבה הראשונה? כסף. על מה? הוא אומר, סליחה, מה הוא מביא לי רק חצי עולם? מגיע לי עוד חצי, אם הוא ימות אני לוקח את החצי שלו. על מה הוא רצח אותו, קין את אבל? על חצי עולם. תראה מה זה שתאוות הבצע היא כוח משחית מעין כמותו, שאפילו חצי עולם שלך אתה לא תסתפק בחצי עולם, כי יהיה כואב לך למד השני יש החצי השני. אדם יש לו 2 רוצה 4, 4 רוצה 8, 8 רוצה 16, אין אדם נפטר וחצי תאוותו בידו. אפילו כשהוא נפטר מהעולם, הוא חצי תאוותו בידו. זה כמו היה איזה אחד סוחר שעמד למות, הביא את הילדים שלו ליד המיטה שלו. אז הוא ככה גוסס, ככה חצי מת, עוד רגע מלאך המוות כבר משלים את השחיטה. אז הוא שואל אותו, מוישיק פה? אומר לו, כן אבא, אני פה, אני פה. אז הוא אומר לו, ארה לפה? אומר לו, אבא, אני פה, אני פה. אני יודע מה, מאיר פה? אומר לו, כן, אני פה, אני פה. אז האבא פותח את העיניים, אומר, אז מי בחנות? תראה מה זה שבן אדם הוא תאב בצע, הוא עומד למות, חביבי מחפת לך מי בחנות מוכר, שואל אותו מי בחנות. אתם רואים ככה זה עובד. אז הדבר העיקרי היה כמובן, היה המריבה, המחלוקת הייתה על ירושות, על ירושה, הם נחלקו בזה. רבותיי, מכאן זה במאמר ממוסגר, שזה אני כבר הרבה זמן מבטיח, אבל אני מקווה שנגיע גם לשם, לעשות שיעור על צבאות. יש אנשים שלא עושים צבאה, ומהתורה נשים לא מירושות בכלל. נגמר. אז כמה אחים אתם? תתחילו לחלק את הירושה. אז אם נגיד אתם 5 אחים, 3 אחיות ו3 אחים, אז 2 אחיות לא מקבלות בכלל כלום. מהתורה נשים לא מקבלות כלום. עכשיו, אם אחד מהאחים הוא בכור, אז הוא מקבל פי 2. אז מחלקים את הירושה ב4, הבכור לוקח פי 2 וכל אחד לוקח 1. ככה זה יוצא. אדם שרוצה לתת גם לבנות שלו, והוא כותב צבאה חוקית, אין לזה שום תוקף בהלכה לצבאה חוקית. למה? כי צבאה חוקית מתבססת על זה שאדם אחרי שהוא נפטר נותן למשה, ליוסי, לארלה, נותן כמה שהוא רוצה, נותן לסימה, לשמחה, כל מה שהוא רוצה הוא נותן. ולפי ההלכה ברגע שהוא מת הוא לא יכול לתת. זה גם מציאות, מת לא יכול לעשות כלום. הכסף לא שלך. ברגע שהוא נפטר אוטומטית הכסף עובר ליורשים. אז ממילא מה שהוא כתב צבאה על הקרח, נייר טואלט. לפי ההלכה אין לזה שום תוקף. כל הצבאות שעושים בבית משפט ומביאים עורך דין לבית של הזקן, מחתימים אותו, ובדרך כלל מופעל עליו לחץ, ואתם יודעים כמה סיפורים יש לי על צבאה, ופתאום משום מקום צצה עוד צבאה יותר מאוחרת, ואומר, אני עזרתי לאבא בעסקים, הוא מגיע לי מחלוקות, אני אומר לכם, בתים שלמים נהרסו מסוגיית הצבאות. אמר לי, זה אחד, אני לא כותב צבא. אמרתי לו, למה? הוא אומר, אני רבתי עם האחים שלי, שגם הילדים שלי יריבו. אני לא מעניין אותי. וזה חבל שזה ככה, שאדם רואה שהמצב שלו, עד רבה, נכווה בחמים, נזהר בפושרים. תכתוב צבא, גם כן, צב אל ביתך ומת אתה ולא תחיה. עכשיו, אנשים מפחדים לכתוב צבא, כי אומרים, מה? זה כאילו מקרב את מיטתו, זה פתיחת פה לשטן, כמו שלמדנו בגמרא ביוטט ברכות, בסמך ברכות. גמרא מביאים את זה פעמיים, שלא יעשה מילתא שיש בה, כמו אדם מפחד לקנות קבר, כי הוא מפחד שכאילו הוא פותח פה לשטן, הנה תראו כבר קניתי, אז השטן אומר טוב אם כבר קנית אז יאללה הביתה וחותך אותו. זה לא עובד ככה. יש אומרים קניית קבר זה סגולה לאריכות ימים, עד היום לא מצאתי מקור, אבל יש אומרים איפה כתוב? בספרים הקדושים, לך תחפש, אבל כתוב. יש אומרים גם כתיבת צבאה סגולה לאריכות ימים, אני לא יודע אם זה סגולה או לא סגולה, אבל מה שבטוח זה סגולה למנוע מחלוקות במשפחה, ויש המון מחלוקות. עכשיו מעיקר ההלכה אישה לא יורשת כלום, אז האישה לא יורשת את בעלה, איש יורש את אשתו. אם היא מתה לפניו, כל הנכסים שלה עוברים אליו. אבל אם הוא מת לפניה, אז לפי החוק, חצי הולך
לפי החוק אני מדבר, לא לפי ההלכה. לפי החוק, חצי הולך אליה, והחצי שנשאר, מתחלקים בו הילדים, בנים ובנות. זה לפי החוק. זה לפי החוק. לפי החוק, ככה זה עובד. זה, לפי החוק, זה אצל אישה גם. זה לפי החוק. אבל לפי ההלכה, זה לא ככה. לפי ההלכה, אישה לא יורשת את בעלה, הכל הולך ליורשים, וגבר יורש את אשתו, זה בוודאי ככה. נשים לא יורשות בכלל לפי ההלכה, ויש אנשים שרוצים שהבנות שלהם גם כן יקבלו משהו. למה שרק הבנים ייקחו? אז מה, בגלל שזה הבנים שלי? אז יש בזה שאלה אם הוא מביא להם אדמה, אם הוא מביא להם אדמה, יש בזה בעיה של העברת נחלה. היום אני לא כל כך בטוח שיש העברת נחלה, כי כולנו כבר מעורבבים, ואף אחד לא בתוך השבט שלו והקומונה שלו, וכבר התערבבו השבטים, כמו שלמדנו בגמרא בסוף מסכת תענית בדף למד עמוד ב', שזה הטעם למה ט"ו באב, זה יום סעוד שמחה, שנתנו רשות לשבטים להתערבב. אבל אם אדם רוצה לתת גם משהו לילדות שלו, הוא צריך לעשות צבעה. עכשיו, הצבעה שהוא צריך לעשות היא לא רק צבעה משפטית, כי לדידן אנחנו לא, אין לנו שום דבר עם צבעה משפטית, אלא צבעה הלכתית. והצבעה הלכתית הוא צריך לכתוב בצבעה שהוא נותן להם, עכשיו הוא לא יכול לתת להם עדיין. אז עושים קניינים או כותב שהוא חייב להם כסף ואז ייתנו. הרבה בעיות יש בצבעות, אמרתי אני לא רוצה להיכנס כי השיעור שלנו זה בכלל פרקי אבות. אבל אני לא רוצה להיכנס לסוגיה, אני רק אומר במאמר ממוסגר, אם אתה כבר כותב צבעה הלכתית, תלך לדיין שלמד את כל ההלכות האלה. יש ספר נפלא נקרא משפט הצבעה, שלוש כרכים, אני לא חושב שאפשר להשיג את הספר הזה, אני חיפשתי אותו בכל החנויות, לא מצאתי. יש שתי מהדורות, כחולה ואדומה. אז המהדורה הבורדו כאילו היא היותר מאוחרת כמדומני, והמהדורה השנייה היא מצוינת. הבחור שמה, הרבי שם עשה עבודה פשוט נפלאה להסביר את הכל, והוא כותב שכדאי לעשות סנקציות. מה הסנקציות בצבעה? מי שיערער על הצבעה, חלקו יחולק בין יתר המשתתפים בצבעה, ואני עושה קניין שמעכשיו הוא מפסיד את כל החלק שלו. בדרך כלל זה עובד, והוא כותב שאף אחד לא מערער על הצבעה הזאת. אז רבותיי, שיעורים על צבעות וירושות, ויש לי סיפורים מאוד מעניינים בזה, וחבל שאנשים איבדו את כל המשפחה שלהם, והם לא באים לחתונה של זה ולא מדברים עם ההוא. משפחה שלהם, דם מדמם. האבא רצה הרבה פעמים לעשות שלום שלא יריבו, אז הוא כתב צבעה, והוא עשה בדיוק את ההפך הגמור. לא כתב את זה כמו שצריך, והוא לוקח טוען רבני, והוא לוקח אותו להרכאות, והוא לוקח ונהיה סבתוכה אחת שלמה בין כל המשפחה, הכל בשביל כסף. ומאיפה ראינו את הכל? קין והבל. אמרנו, קין והבל על מה הם רבו? על הירושה, וקין רצח אותו כי רצה את כל העולם כולו, ובסוף, איך אומרים חז"ל? כל הנותן עינו במה שלא שלו, סוטה תת עמוד ב', כל הנותן עינו במה שלא שלו, גם ששלו לוקחים לו. הנחש רצה להיות יותר גדול מהאדם הראשון, בסוף הנחש הפסיד את הכל. למדנו את זה מהנחש, קין, קורח בלעם, דואג אחיתופל, גחזי אבשלום, אדוניהו זיהו, המן הרשע, מה שרצו לו קיבלו, מה שהיה בידם נטלו מהם. ותמיד אני מזכיר את הגמרא בחולין סמך עמוד ב', גמלה באה למאה וקרנה עוד נדה אבולי נטלו מיני. הגמל רצה שיהיה לו קרניים, חיה ענקית ואין לה קרניים. אז הוא בא להקדוש ברוך הוא, אמר רגע מה זה? ליעל עשית קרניים, אני יודע מה, לאייל עשית קרניים, אפילו קרנף קיבל קרן. למה לא קיבלתי קרניים? אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה לא מבסוט ממה שנתתי לך, כנס פה לחדר ניתוחים. אז הוא היה שמח, הגמל, חשב הולכים לשים לו קרניים. הורידו לו גם את האוזניים. לכן אתה תראו שגמל הוא חיה ענקית עם אוזניים כאלה קטנות, וזה לא פרופורציונלי, זה מצחיק. מלא הפיל הוא חיה... הענקית עם אוזניים גדולות. דרך אגב, בזוהר כתוב שם, שהוא מדבר על חוכמת הפנים, זוהר יתרו דף עין עמוד ב' ואילך, זוהר חדש למתת עמוד ב' ואילך, תיקוני הזוהר, תיקון עין דף קכ"א עמוד ב' ואילך, שם הוא מדבר על חוכמת הפנים. מרתק ביותר. מי שיש לו עיניים שקועות, מי שיש לו ככה, מי שיש לו שיער חלק, זה אומר מידות טובות. מי שיש לו שיער מקורזל מאוד, אדם קשה המידות. מי שיש לו עיניים שקועות מדי, רמאי. מי שיש לו אוזניים בולטות מדי, דם בו, טיפש. עכשיו הוא מביא את הכל, כמובן, עכשיו אני לא רוצה שתסמנו אחד את השני, דם בו, אני לא רוצה שתגיעו לשמה, כי בוודאי שיש מי שאומר שהכוונה לרוחניות, טוב, הם אוהבים להוציא את זה מהפשט, זה רק מי שרוח הקודש שוחה לה, והקבלה האמיתית לא כתובה בשום ספר, אז הוא, רק אם יהיה לו רוח הקודש, הוא ידע להבחין בדיוק את הסימנים האלה, ואז הוא מביא את הקווים של כף היד, את הקווים של המצח, מבאר את כל הסוגיה הזאת מרתק. אז מי שיש לו אוזניים גדולות, נגיד שהוא לא כל כך חכם, אז אתה רואה שהפיל היא לא כחיה כזאת, היא חכמה, ביחס לשועל, שחזל אומרים שהוא ערמומי והוא חריף, כמו שנמד
למדנו בכמה סוגיות בשס, בסנהדרין, בברכות, הרבה סוגיות שהשועל חריף. אז על כל פנים, רבותיי, יצא מכאן שהגמל הפסיד גם את האוזניים שלו, רצה מה שאין לו. קין רצה לקבל את כל העולם כולו, בסוף לא קיבל כלום וירד לארכה, זה אחד ממדורי גיהנם, ואיבד שמה ושכח כל מה שהיה איתו והפך להיות זה, אחר כך עשה תשובה ועלה למעלה וכל הסיפור הידוע. אבל אתה רואה מכאן שהקנאה, התאווה והממון והכבוד מוציאים את האדם מן העולם. איזה קנאה? ארבעה קנאים גדולים היו לנו. ראשי תיבות, קנאה. קוף זה קין שקנאה בממון של אח שלו, זה קוף. אחרי זה נון זה הנחש. הנחש, כל, דרך אגב, כל הארבעה קנאים האלה התחילו באף. אצל הקין כתוב שם גם כן, אף בהיותם בשדה, ונחש כתוב, אף כי אמר השם אלוקים לא תאכלו מכל עץ הגן, מפרי עץ הגן יכול תאכלו. אצל שר הרופאים כתוב, אף אני בחלומי ושלושה סלי חורי על ראשי, ואצל המן כתוב, אף לא הזמינה אסתר אל המשתה אשר עשה תקיים אותי. אז אתה רואה שנחש גם כן היה ערמומי, ופיתה את חווה, ולמה הוא התחיל דווקא עם חווה? כי נשים דעתן קלה, אף פי מסכת קידושין, דחף אותה על העץ, אמר לה, אין מיטה באכילה, אין מידה בנגיעה, כמו שאין מיטה בנגיעה, אין מיטה באכילה, תאכלי. אכלה הרגישה את המוות מפעפע במאיה, וקיבלה 10 כללות, דם נידה, הזכרתי אותם לפני 2 דקות, לא? 5 דקות, 10, לא זוכר כבר. קיבלה את כל 10 כללות האלה, אמרה, אם אני מתה, גם הוא ימות יחד איתי. והלכה הביאה לאדם הראשון את היין. יש מחלוקת בגמרא בדף מ עמוד ב ברכות עין עמוד ב מסכת סנהדרין מה היה עץ הדעת, אנחנו נוקטים כמו הזוהר, שהזוהר כותב בפרשת תרומה שזה היה יין, כל כוחות הדין, לקח שתה את היין הזה והרגיש את המוות מפעפע במאיו, גם הוא קיבל 10 קללות, בזה התפך תוכל לחם קוץ ודרדר תצמיח לך אדמה תשופך אליה, כל 10 קללות הבאתי את כולם בשוט שלי מרכבות הרגמן בחלק ד' אורח חיים סימן ה', הבאתי שם אריכות גדולה על תיקון ממחת מתיקוני הזוהר, שם בראשית תמן טרי תמן שבת גם נשא כל זה, ושם כתוב 10 לנחש ו10 לזה ותשעה להרעה, הבאתי שם את כל הכללות, את כל הביאור, מחלוקת בין הגרא לבין יתר המפרשים, מה היו 10 כללות שקיבל אדם הראשון, תפתחו, זה מאוד מעניין שם. אבל על כל פנים אתה רואה מכאן שנחש היה קנאי, בסוף לקחו ממנו גם את הרגליים, אמרתי מלך החיות הוא יהיה, בסוף הוא יהיה על גחונו ילך, ומושפל ככה, וזה גם הטעם, שואל הזוהר. זוהר מקסים, זוהר פנחס רשחף, שואל שם הזוהר שרבי אלעזר שאל את אבא שלו, רבי שמעון בר יוחאי, אם נחש יש עליו כללה, כל מקום שהוא הולך המזון שלו נמצא שם, אז למה אנחנו לא רואים שנחש אוכל אפר? הרי מה היה הכללה של הנחש? אפר תאכל כל ימי חייך. אז נחש היה אוכל אפר. הרי אם הוא אוכל אכבר טעם של אפר, אם הוא אוכל אפר טעם של אפר, אז למה לא ראינו נחשים שאוכלים אפר? הבנתם את השאלה? שאלה. משיב לו רבי שמעון בר יוחאי לבן שלו, שהנחש כל כך קמצן, שהוא מפחד שיחסר לו אפר בעולם, אז הוא לא רוצה לאכול אפר, אז הוא אוכל אכברים ולטעות, בשביל שישאר לו עוד מהאפר הזה. תראה צרות עין וקנאה שיש לו. היה בירושלים מוכר ביצים. לפני דור אחד, סיפר לי את זה דווקא אחד שהיה במעשה שם, זקן מהישיבה אצלנו, אמר לי, היה מוכר ביצים פה באזור השכונה של איפה שמוסיוף שם, בית ישראל ובוחרים. וכל בוקר היה בא, היה רואה כל הביצים שלו שבורות, היה נחש יוצא מאיזה מקום, פעם היה הרבה נחשים שם, היום גם יש הרבה נחשים, בעיקר הולכים על 2, אבל אז היה הרבה נחשים זוחלים. אז היה הרבה נחשים שם, היה כל יום, כל התבניות של הביצים היה אוכל לו. אז הלך לרב, אמר לו, מה אני אעשה? אני לא מצליח לתפוס את הנחש הזה. שמתי מלכודות, שמתי זה, שמתי אפילו את הפרצוף של הרב, הוא שמגרש אכברים. אמרתי, אולי יגרש נחשים? לא, באו הנחשים. אז מה אני אעשה? אמר לו, קח תבנית ביצים, תחמם אותה, תעשה ביצים קשות, ותשים את זה במרכז של החנות. תראה מחר מה יקרה. למחרת הוא חוזר, ראה את הנחש מת, drop dead. על הזה שמה, כל הביצים הקשות נחנק מהם שמה בזה, וככה מת הנחש והלך. מה אתה לומד? אתה אוכל ביצים קשות, לאט לאט. זה מה אתה אפקמין, זה מה שלומדים מהסיפור הזה. אבל אתה רואה מכאן הנחש קמצן אוכל רק משל אחרים, וא' זה שר האופים, אף אני בחלומי, וכמובן המן הרשע רצה להשמיד, לאבד, להרוג בסוף, הוא וכל הילדים שלו, כולם הושחתו ונטלו על העץ. זה מה שאמר, הקנאה, תאווה והכבוד מוציאים את האדם מן העולם, אז קין הוא הקנאה, התקנה באבל, והתאווה זה אנשי דור המבול.
אנשי דור המבול היו מאוד מאוד תאפתנים, היו הולכים ערומים, אנשים היו הולכות ערומות, לקחו נשים מכל אשר בחרו, והזימה שמה הייתה בצורה, אני חושב שגם היום הזימה היא בצורה מופרזת ביותר. חז"ל אומרים, זה זוהר, זוהר מפורש. הזוהר כותב שבדור של המשיח יחזרו לעשות את העוונות שעושים, עשו בסדום ועמורה. זה הלשון של הזוהר. בדור של המשיח יחזרו לעשות העוונות של סדום ועמורה. זה זוהר חדש, ככה הוא כותב. אז אנחנו רואים היום את המצעדים של התועבה ואת כל הפריצות שחוגגת על ימין ועל שמאל. אתם לא יודעים איזה שאלות אנשים באים אליי עם תיקונים. אני אגיד לכם תיקונים שרבנו הארי, אם הוא היה שומע את זה, היה סוגר את הספר והולך להתבודד. אין תיקונים, דברים שאין להם תיקונים. מישהו בא אליי, אני אספר לכם סיפור מעכשיו. מישהו בא אליי, מבקש תיקון. טוב, מה התיקון? מה עשית? הרשלה? מה עשית? מה הוא עשה? הוא היה מנתח לעשות הפלות 50 שנה לנשים. עשה הפלות. הרג 50 שנה, היה הורג עוברים. עכשיו תיתן לך כזה תיקון. מה תיתן לו? איזה תיקון תיתן לאחד כזה? הוא אומר לי, אז מה, אני אקרא תהילים ואביא חי שקלים לבית כנסת? יא, אמא, איזה חי שקלים לבית כנסת? המצב שלך ביש, אם הייתי אתה, לא הייתי אוכל עד יום מותי. אתה לא מתבייש? איך אתה? אני אומר לך, מה אנשים? ואתה מחפש תיקון. אז בוודאי, אין דבר עומד בפני התשובה, וכולי ואולי, אבל בונה, אתה רוצה 50 שנה כבר, עוברים של ישראל, וזה זוהר כותב, זוהר פרשת שמות דף ג' עמוד ב', שזה חמור ביותר, מי שנותן לאשתו לשתות כוס של העקרין. היינו שהיא כבר מעוברת, והוא הולך והורג אותה, את הילד. זה חמור ביותר. אז זה מה שחז"ל אומרים, התאווה, אנשי דור המבול עשו תאוות על ימין ועל שמאל, והקדוש ברוך הוא קץ בהם עד ששילח אותם. הרי למה אנחנו נחלנו את הארץ? חז"ל אומרים, לא בער יושר לבבך זכית לבוא לירש את ארצם, כי אם ברוע הגוי הרע הזה שנמצאים בתוך הארץ, יעני, הקדוש ברוך הוא לא נתן לנו את הארץ כי אנחנו טובים. הוא כתוב את זה בתורה, הוא נתן לנו את הארץ כי אנחנו פחות רעים. זה למה הוא נתן לנו את הארץ. לא בטוב לבבך או ביושר מעשיך, אתה בא לירש את ארצם. ככה כתוב. כי ברשעת הגוי הזה אני מגרש אותם מפניך. שלא תחשבו שאתם טובים. אתם פחות רעים מהם. והוא מזהיר אותנו בסוף פרשת עריות. זה כמובן סוף פרשת קדושים. ולא תקיע ארץ אתכם בטעמכם אותה כאשר קעת את הגוי אשר לפניך. כי כל התועבות האלה עשו אנשי ארץ אשר לפניך והקוץ בם. הקדוש ברוך הוא שונא זימה. זה גם נבוכדנצר ידע בדף צדיק ו סנהדרין, לאדענא דלאלוהון דעדא דשונא זימהו. הקדוש ברוך הוא שונא זימה, שונא פריצות, ומי שמסתכל על פריצות, הקדוש ברוך הוא בורח ממנו. ואדרבה, אנחנו מתאווים לזה. אדם רוצה לראות פריצות. חז"ל אומרים בי"א עמוד ב' חגיגה, גזל ועריות נפשו של אדם מחמדה תם. אדם מתאווה לפריצות, ובפרט אם הוא צעיר, אז היצר אש. חז"ל משבחים אותו. קי"ג פסחים, שלושה הקדוש ברוך הוא מכריז עליהם בשמיים. מכריז עליהם בשמיים, עושה להם מי שברך. אחד מהם זקן, אחד מהם צעיר, אדר בקרח ולא מנעף. איפה זה קרח? היום מי שיש לו אייפון זה כבר בקרח. הכל פתוח, פרוץ. אז קרח, זה לא היה בכפר. בכפר את מי היית רואה? מי היית רואה? לא היה שם פריצות. אבל בקרח, מטרפולין, עיר, פריצות, היום הכל כבר קרח. וכיוון שהכל קרח, מישהו לא חוטא, הקדוש ברוך הוא מכריז עליו בשמיים. על זה חז"ל משבחים אותו בעבודה זרה בדף י"ט עמוד א', אשרי האיש אשר לא הלך בעצת רשעים, אשרי האיש בהיותו איש. כשאתה צעיר נראה אותך שומר את הברית שלך, כשאתה צעיר נראה אותך שומר את העיניים שלך. לא שאתה זקן וכבר לא יכול לעשות כלום, ואתה אומר, לא, אני כבר התחזקתי, אני שומר על העיניים. בוא נתן... אז זקן, היה לי אחד, סיפרתי את זה כמה פעמים, כי זה משעשע אותי מאוד, בניו יורק, ישבתי, כתבתי שם איזה תשובה בבית כנסת. אז אני כותב, לומד בבית כנסת, נכנס איזה זקן, אומר לכם, אולי קרוב לגיל 70, בא אליי, אומר לי, רבנו, איזה כיף לך שאתה יושב פה. אמרתי לו, בית מכנס פתוח, תשב גם אתה פה, תורה מונחת בקרן זווית, דף עין בית עמוד בית, זה יומה, כל הרוצה ליטול, יבוא ויטול. אומר לי, איזה יצר הרע יש לי, הרע, אני משתגע כבר. אמרתי לו, מה קרה? אומר, איזה בחורות הולכות ברחוב. אמרתי לו, איזה בחורות, סבא ג'פטו, איזה בחורות? אתה בן 70? הוא אומר לי, זה רק נהיה יותר קשה. עכשיו, למה זה נהיה יותר קשה? זה באמת ככה, מי שעשה שלום עם היצר הרע שלו, כשהוא היה צעיר, כשהוא יהיה מבוגר, הוא לא יצליח לשבור אותו. הוא לא יצליח לשבור אותו, וזה גמרא בסוכה נ"ב עמוד ב'. יצר הרע בהתחלה דומה לחוט של עכביש, ובסוף דומה לאבות העגלה.
כאבות העגלה חטאה, אתה לא יכול עליו, הוא נהיה יותר מדי חזק. ועכשיו שאתה זקן, פתאום אתה רואה זקנים מנעפים. אתה רואה זקן, יש לו שתי שערות, שם לך ג'ל. בוא נע, מה אתה חושב? אתה ג'ון טבולטה? מה אתה חושב? שם לך ג'ל. אתה רואה, זה מגוחך, זה כן שמנסה לחדש את הנשר, את הנעורף כנשר. על זה חזל אומרים, תאווה של אנשי דור המבול הוציאה אותם, והכבוד זה אנשי דור הפלגה, שלא היה להם תאווה, אבל כל מה שהם רצו, שמרוב הכבוד שלהם רצו לעשות להם מגדל ונעשה לנו שם. ואז זוהר כותב על זה, זוהר חדש דף מם וזוהר בראשית דף חף אי, שיש כאלה אנשים שבונים בית כנסת בשביל לעשות להם שם. לא פונים בית כנסת לשם שמיים, לא היה מעניין אותם בכלל הקדוש ברוך הוא, נעשה לנו שם. עושים בית כנסת ומרבים על מי יהיה השם של הבית כנסת. אז זה, הזוהר כותב, לא רק עוד שמים ספר תורה כדי שיעשה להם שם, שגם הבית כנסת על שמם והספר תורה על שמם וקונים לעצמם שם. בוא נראה אותך, תורם כסף לבית כנסת בשנחאי, באודו, עם השם שלך, באודו. לא, אתה רוצה ליד הבית, אתה רוצה להיכנס לבית כנסת, אני תרמתי, זה הארון שלי, זה הספר תורה שלי. פעם שמעתי שיחה של הקדוש הגדול הרב יורם אברג'יל, והוא סיפר שהוא הוזמן לתת איזה שיחה באיזה ישיבה בירושלים, כמובן הוא לא אמר את השם, והוא סיפר בשיחה שלא הבנתי למה לישיבה הזאת יש בעיות תקציביות כל הזמן, כל הזמן בעיות של תקציב. הוא אומר, ואיך שנכנסתי לישיבה הבנתי. מה? הוא אומר, כל הישיבה, זה הלשון שלו, מהספר תורה עד האסלה בשירותים, הכל סתרה אחרה. הכל סתרה אחרה. הכל עשו בשביל כבוד, הכל עשו בשביל עניינים, הכל עשו בשביל שופוני, אני ראש ישיבה, אני מחזיק, יש לי הכל עם השמות, הכל עם... בשביל מה? אתה עושה, תעשה לשם שמיים. מה אתה עושה? אתה נותן, הרי עד רבה, עדיף שאדם יעשה הכל בעילוי שם. למה המדרש אומר, כל מי שעושה בעילום שם, הקדוש ברוך הוא משלם לו שכר, וכשהשם נותן, בעין יפה נותן. נתת קילו, הוא מביא 500 קילו, גדולה מידה טובה ממידת פורענות פי 500. מרים חיפתה לאחותה, לאחי השעה אחת, ותצצב מרים לידם על העשלו. כל העם חיכו לה שבעה ימים, והעם לא נעשה עד אסף מרים. על שעה אחת קיבלה שכולם, קבע את כולם שבעה ימים. ולעומת זאת יש כאלה שעושים עם השם שלהם ועם פרסום, כותב המדרש, זה המלאכים פורעים. וכשמלאך פורע שכר, הוא פורע בדיוק מה מגיע לך. מגיע לך 10 קילו, תקבל 10 קילו. מגיע לך 20 קילו, תקבל 20 קילו. אבל שהשם נותן, הוא נותן בעין יפה. אז מה אתה הולך ומפרסם? יש פלפול בזה בתפרש פי א' בתשוט הרשב"א, שהוא מפלפל האם מפרסמים עושה מצווה, ראינו מראובן שפרסם אותו הכתוב שהוא הציל את יוסף. עוד פלפולים, אולי אחרים ילמדו, אם אני נותן אז גם אחרים ילמדו לתת. אבל זה בוא נרגיע, בוא. יודע צדיק נפש בהמתו, רוב האנשים לא עושים את זה כדי שאחרים ייתנו, רוב האנשים עושים שופוני אנס, ואחרי זה הם לא יקבלו את השכר מהקדוש ברוך הוא וחבל. אז זה אמר, הקנאה, התאווה, הכבוד. קנאה של קין, התאווה של דורה מבול, והכבוד של דור הפלגה מוציאים את האדם, מוציאים אותו מדעתו, מוציאים אותו מהיישוב הדעת שלו. הוא כל הזמן ירדוף אחרי הכסף, הוא כל הזמן ירדוף אחרי אנשים, הוא כל הזמן ירדוף אחרי השמלות. הוא לא נרגע. יש אנשים לא רגועים, אתה רואה אותם כל היום. אז לאן הולכים? אז איפה יוצאים? אז לאן? אתה רואה, הוא לא רגוע, הוא לא עם עצמו, הוא מנסה לכבוש עוד, לקחת עוד. ואחד כזה משוגע ממראה עיניו. בבוקר תאמר מי ייתן ערב, בערב תאמר מי ייתן בוקר. אבל כשאתה לומד תורה, אתה יודע, במקומך יושיבוך, משלך ייתנו לך, בשמך יקראו לך, אתה רגוע, אף אחד לא יכול לקחת לי כלום, אף אחד לא יכול לעשות לי שום דבר רע. אבל כשאתה חושב כוחי ועוצם ידי, אתה מוציאים את האדם. ממה מוציאים אותו? מוציאים אותו מדעתו, מוציאים אותו מהיישוב הדעת שלו, מקו היושר שלו. מאיפה תלמד? מהעולם. על זה אמר, הקנאה, התאווה והכבוד מוציאים את האדם. מאיפה תלמד את זה? מהעולם. העולם הזה הוא לא, אני ואתה לא הראשונים שבאנו לביקור פה. כבר עוד מהעולם, מתחילת העולם, מקין ודור המבול ודור הפלגה, עוד אתה תלמד מזה. לכן אמרו שהשלושת המידות האלה הן המידות הכי קשות. פעם אחד היה רב אחד. רצה לחדד את התלמידים שלו, אז הוא שאל אותה, מה התאווה הכי גדולה שיש בעולם? אז אחד אמר, התאווה הכי גדולה שיש בעולם, מה אני אגיד לך רבנו, זה עריות.
נשים זה הכי קשה, או גברים, כל אחד יש לו תסריטות שלו, מה אני אגיד לכם, עליהם נאמר גם כי הלך בגי צל מוות לא יררע. אז יש הרבה כאלה, ויש כל מיני שאלות באים אליי, אל תשאלו איזה תיקונים, איזה תיקונים. אישה מצאה את הבעל שלה הולך עם אחיה. אתה מבין כאילו לאן הגענו? הבעל שלה הלך עם אחיה. טוב, אז למה הוא התחתן איתה? עכשיו מתחתן איתו. לא הבנתי מה הולך כאן. אתם יודעים איזה שאלות יש? עכשיו הוא רוצה, עכשיו האישה לא יודעת, היא בפלנטר עם עצמה. מה יותר היה מביש אותה? שהייתה מוצאת אותו עם אישה אחרת או עם אחיה? עם אחיה היא אומרת, טוב, הכל נשאר במשפחה, מה שנקרא. היא לא יודעת אפילו, כולם מבולבלים. אני אומר לכם שאלות, מה אני אגיד לכם? שבית כנסת לא רוצה לטעמי את האוזניים שלכם עם שאלות שכן באו אליי, כן באו אליי. אתם יודעים מתי עושים שיעורים כאלה? שנגיד בשבועות בלילה, או בליל שישי, או שבת, שאז אין, לא הכל מוקלט, אין הקלטות, אתה יכול לדבר חופשי, כל הסיפורים, ולא, ויחלה הזמן והסיפורים לא יחלו. ואני מדבר איתכם דברים הלכה למעשה מה שקרה. נו, אז הוא אמר לו, עריות, נשים זה קשה מאוד, לא חזל סתם שמו לנו גדרות, חזל אמרו כל מקום שיש את בובייה של נשים וגברים אנדרלמוס, יבא על העולם והורגת טובים ורעים, וזה טוב שיש ריחוק, וזה אסור לשאול בשלום אישה, אסור להגיד תמסור דש לאשתך, אין לך שום דבר עם אשתו, אתה לא יכול לדבר איתה, מה לך ולהם בכלל? בשביל זה אני שואל, אברהם אבינו פתח את האוהל שלו לכל ארבע רוחות השמיים, נכון? דף יהודה עמוד ב' בסוטה. נתן להם כדי שהאורחים לא יצטרכו לעשות סיבוב עד שמגיעים לדלת. אז הוא פתח מצפון, מזרח, מערב, דרום, כל מי שהגיע היה נכנס אצלו. הוא ראה שלושה ערבים, היה בטוח שהם ערבים, היו מלאכים, אבל היה בטוח שהם ערבים, היו נראים כמו ערבים, אחמד, חמד ומוחמוד, כולם זה השמות שלהם, אין להם יותר, אחמד, מוחמד ומחמוד, היה פעם איזה אחד, מכירים את הסיפור הזה, שבא אחד, רב עם איזה ערבי אחד, אז הוא אמר לו, תשמע, על כל רבי שיש אצלכם, תולשים שערה אחת בזקן, מה אתה אומר? ועל שלכם קדי אחד אצלכם תולש שערה בזקן. אומר לו, טוב. אומר לו, מי מתחיל? אומר לו, היהודי, אתה יודע מה? אתה תתחיל. אז היהודי אומר, טוב, אתה יודע מה? עזוב, אני אתחיל. הוא הסתבך וזה אמר, אני אתחיל. בא הערבי, תולש ליהודי את הזקן, אחמד, הנה, אחי אחמד, כך אין לך זקן. תלש ליהודי את זקן שלי, מוחמד. זרק את הזקן, מחמוד, זרק את הזקן, עכשיו הוא חושב איזה עוד רבנים היו להם אלה שמה, איזה עוד רבנים, כלום, אחמד, מוחמד, מחמוד, טוב, אז היהודי הפסיד שלוש שערות מהזקן, עכשיו היהודי בא לערבי לתלוש לו את השערות של הזקן, אז הוא אומר לו מה? אז הוא אומר, תפס לו שערה אחת, אמר לו, רבי עקיבא ו24,000 תלמידי און, והוריד לו את כל הזקן, אז ככה זה, אז זה אמר לו עריות, עכשיו אני שואל אתכם, אסור לדרוש בית ראש אישה, לדרוש בשלום אישה. מה אשתך? מה אשתך איתה? מה אתה שואל אותה? אחרי זה בעלה יחשוד בה וישקיע אותה מים המערירים? מה אתה שואל בשלום אישה? זה שולחן ערוך, אסור לשאול. ערבים באו לאברהם אבינו אחמד מוחמד מחמוד, נכנסו אצלו לכחום היום. שאלה ראשונה, היש שרה אשתך? ווילי, מה לכם ולה? מה אתם אכפת לכם מאשתי, שרה אשתך? תשאלו, מתי מגישים אוכל? תשאלו, מה שלומך? תשאלו, דבר תורה? לא יודע מה, אבל אתם שואלים על אשתי? מה לכם ולה? היה שרה אשתך, ועוד הוא עונה להם, הנה באוהל. למה הוא אומר באוהל? לא העסק שלכם. זה היא בצנועה, בירקתי ביתה, הם רצו לרמוז לו. אשתך כגפן פוריה בירקתי ביתך? אם היא בירקתי ביתך, אז ממילא בניך כשתילס וזיתים סביב לשולחנך, באו לבשר אותו על הולדת יצחק. אז הם באו להגיד לו, כיוון שאשתך היא כגפן פוריה בירקתי ביתך, אתה אמרת באוהל. אתה אמרת, הנה באוהל. אז בגלל שהיא באוהל, תדע שבגלל שהיא באוהל, היא זכתה ב... למועד כעת אשוב ולשרה בן. אז אברהם אבינו תמע ואומר, כן, אבל יש לי בן, ישמעאל. אמר לו המלאך, למועד כעת חיה ולשרה בן. מה זה כעת חיה? עד עכשיו חיה רעה היה לך. ישמעאל זה לא בן אדם, זה פרא אדם. ישמעאל חיה. כעת חיה, מי שיש לך עכשיו את בן הזה שאתה אומר שהוא בן, זה בן זה? תראה איך מתנהגים בהר הבית שלהם המקודש, יעני, אצלהם תראה איך מתפרעים. את השטיחים, את הספסלים, את הכל הרימו להרביץ ליהודים. איפה הממשלה? למה לא נפלה הממשלה? מנסור, יא חביבי, תפרק את הממשלה.
עשו ביזו את הקודש הקודשים שלכם, העלו משטרה להשקיט שם את הרוחות. תצא מהממשלה, תצא! לא ייצאו. למה? הציפור תחתוך את הענף שהיא יושבת עליו? אלא ודאי, הם יושבים על סיר הבשר, הופתח להם כל כך הרבה כסף, מיליארדים, 50 מיליארד שקל מהקופה הציבורית, וכל אחד שם שר בכנסת. למה שהם ייצאו? למה שהם ייצאו? אז אתה רואה מכאן שכעת חיה. אני אומר לכם, יהודי זרק אבן על ערבי, מפעילים את השבק, את הסמסם ואת הסמך מהם, את כולם מפעילים כדי לחפש איפה היהודי הזה שזרק אבן על ערבי. ואלה שזורקים ויורים וזה, עצרו את כולם בלילה ובבוקר, והיא בבוקר והנה היא לאה, שרחו את כולם לחופשי. רגע, זה לא ניגוד אינטרסים בין המשטרה לבין הממשלה? למה לממשלה יש כוח להתערב למשטרה מה לעשות? למה הם עשו את זה? בשביל שלממשלה לא טיפול, כי אם לא, אז ראש הממשלה האמיתי, שזה מנסור אבס, הוא יגיד, סליחה, אני פורש מהממשלה, והרי מפחדים, הממשלה הזאת עומדת כולה על קרי התרנגולת. וגם אם תגיד שהממשלה תחזיק 4 שנים, ובסוף היא טיפול, אבל איזה ערס וחורבן היא תשאיר אחריה. איזה כוח למחבלים ולערבים היא תשאיר אחריה. ואיזה שבר לדת ולכל הערכים שהיו צריכים עד רבה, הם צריכים היו לקבל את התמיכה, ובכל זאת נתנו את התמיכה לאחרים בשביל הכיסא. וכבר עשינו על זה שיעור ממשלת את הזדון, ודיברתי על השיעור הזה פה, והסברתי לכם כמה שחיתויות צועקות עד לב השמיים. על זה אמר אותו חכם לתלמידים שלו, כל אחד יגיד לי מה אתה האהבה הכי גדולה. התלמיד הראשון אמר עריות, זה אי אפשר לעמוד בזה. חזל אומרים, קשה מאוד לעמוד בעריות, מישהו יכול לעמוד בזה? אל תביאו אני לא לידי ניסיון ולא לידי ביזיון, אנחנו לא יכולים לעמוד בזה. חזל אומרים שאי אפשר לעמוד בניסיונות, רבי מאיר כמעט נפל, רבי טרפון כמעט נפל, רב עמרם כמעט נפל, תפתחו קידושין, דף פי, פי, אלף, פי, בית, מלא סיפורים על זה. הגמרא אומרת שמה שאותו חכם הכניס, רבי מתיה בן חרש, הכניס את המסמרים לעיניים שלו כדי לא לחתום, הביא את זה הבן ישחי, פרשת ויתחנן, בהקדמה. אז אנחנו לא יכולים לעמוד בניסיונות, זה תאווה שאם גדולי העולם כמעט נפלו בה, רבי מאיר כמעט נפל. אתה יודע מי זה רבי מאיר בעל הנס? חזל אומרים עליו סנהדרין כ"ד, כל הרואה רבי מאיר בבית המדרש דומה עליו כאילו עוקר הרי ערים ותוכנן זה בזה. היית רואה את העוצמות שלו, בא לירושלים מגמרות אחרונים ראשונים אחרונים, היה פה הולך שוזר בונה לך בניינים, עוקר ערי ערים ותוכנן זה בזה. רבי מאיר אמר לו, הרב שלו רבי עקיבא היה רבו, סמך בית בית יבמות, אמר לו, דייך שאני ובורכה מכירים כוחך, תפתחו דף י' ג' עירובין. וזה רבי מאיר, בא אצלו השטן דמות אישה. עכשיו שהוא בא דמות אישה, מה חשבת? שיבוא עליו איזה אחת שאין לה גוף ולא דמות הגוף, מרפסות לא חוקיות, בנייה לא חוקית, מתגלה, לא! יבוא אליו משהו 90-60-90, משהו שקשה לעמוד בזה. כמו הייתי פעם בניו יורק, סיפרתי לכם, הייתי פעם בניו יורק, פתאום אני מדבר עם איזה מישהו, פתאום הוא עושה לי, יור, הרב, שמה ישראל, אל תסתכל, פריצות, פריצות, הרב, פריצות, אמרתי, שמה ישראל, איפה נפל הטיל, מה קרה? פתאום אני רואה, עוברת איזה אחת ומקלטום, מתגלגלת ככה, אני אומר לו, על זאת אתה משחק אותה שאתה שומר את העיניים? זאת מצווה, תסתכל עליה עכשיו. תסתכל עליה ולא תשחק לנו אותה עכשיו, צדיק מעונה. זהו, אתה מבין איך זה עובד? מה תעשה? אז זה קשה מאוד, העריות זה ניסיונות, רבי מאיר עליו השלום, בא אצלו השטן, הייתה דמות אישה שפיר את החביר אותה, משהו, the best, the best, והשטן, broker number one, לא יביא לך איזה אחת בלונדינית ואתה אוהב שחורדינית, יביא שחורדינית, לא יביא לך שחורדינית, אתה אוהב בלונדינית, יביא מה אתה אוהב, בבגדים אתה אוהב, בצבעים, אתה אוהב. ובא השטן, רבי מאיר לא יכל לעמוד בזה. מספר את הגמרא שהלך אחריו 3 פרסאות, 12 קילומטר. רצה לעשות איתו עבירה. והשטן מסתכל עליו, ובא אליו, והוא בא רבי מאיר, עד שבא לעשות איתו את העבירה, הוריד השטן את המסכה שלו, יעני ג'ים קרי, במאסק, הוריד את השטן ושם לו את החרב שלו ואמר, אם לא מכריזים עליך בשמיים, יזהרו מרבי מאיר ותורתו, הייתי שופך את הדם שלך כאן ועכשיו. והוא לא מתכוון שהוא היה הורג אותו, הוא מתכוון שהוא היה נותן לו לעשות איתו עבירה, ואז לא היה רבי מאיר בגמרא חס ושלום. לא היינו שומעים עליו בכלל, נפל מגדולתו. לא אלישע בן אבויה נפל, בגלל מה? טעה, רבעם בן אבט, קוף בית מסכת סנהדרין, טעה, על מה טעה? אמר לו הקדוש ברוך הוא, חזור בך, אני, אתה ובן ישי נטייל ביד בגן עדן. אמר לו רבעם בן אבט, אתה מקבל הבטחה מקודש בריחו, אני, אתה, בן ישי, יד ביד בגן עדן. אמר לו, מי בראש?
יש אומרים, אבל אמרו לך, אני, היינו הקדוש ברוך הוא, אחרי זה אתה, אחרי זה בן ישי, אז אתה בראש. אתה לפני, כמובן, אתה לא מתכוון להיות בראש לפני הקדוש ברוך הוא. יש מי שתירץ, זה מה שהוא רצה. הוא רצה להיות לפני הקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא יעשה לו כבוד. הנה, תלך לפניי. יש מי שאמר, לא, הוא ידע שהקדוש ברוך הוא זה בנפרד. אבל יש אותו ואת בן ישי, אז הוא רוצה להיות ראשון. אבל אמרו לו, אני, אתה ובן ישי, זה הסדר. הוא רצה לשמוע עוד פעם, מי בראש? מה, אמרת אתה, מי בראש? אמר לו, אתה רוצה אתה להיות בראש? אז בן ישי בראש. בן ישי לבעינה. והלך כפר, עשה עבודה זרה, הקים שתי עגלים, בדן, בבאר שבע, הכתיא את כל עם ישראל, ועד שהרמב״ם מקלל אותו, ישחקו עצמותיו בגיהנם. היה מחטיא גדול את עם ישראל, והיה מגדולי ישראל בתורה. מה הוא לא ידע? כל חכמי ישראל לפניי כסבי השדה, מהחוכמה של ירבעם בן נבט. אבל אתה רואה, הכבוד העביר אותו מדעתו, שיבש אותו לחלוטין. אז זה הרב אמר לתלמידים שלו, תגידו לי תלמידי, מה התאווה הכי גדולה? הוא אמר, עריות. עריות קשה, אי אפשר לעמוד בזה. אפילו גדולי ישראל כמעט נפלו. חזל אומרים, אפילו בשעת דכדוכה של נפש, מה יתעונן אדם חי? גבר לחטאיו, קידוש נדף פי. מה יתעונן לשון עונן? אפילו הוא עונן, עונן בלשון עברית, זה מישהו שמתו מותם לפניו, אחד מהשבע שהוא חייב עליהם, לשבת עליהם שבעה. אבא, אמא, בן, בת, אח, אחות ובת זוג. אחד מהשבע, חס ושלום, נפטר, ועוד לא נקבר, הוא עונן, פטור מהמצוות. זה קשה, זה אבלות קשה, הוא עונן, הוא עוד חם, הוא עוד לא נרגע, עוד לא קברו את המת. וחזל אומרים, היתעונן אדם חי גבר על חטאיו, אפילו בשעת הנינותו של אדם יצר הרע מתגבר עליו. אבא שלו בחדר לאט שוכב מת, ותיכנס אשת פוטיפר, הוא נופל. וחזל אומרים, הוא נופל. ואם אמרו את זה בלוויה, בדף נ"ב עמוד א' מסכת סוכה, וספדה הארץ משפחות משפחות לבד, נשיהם לבד והם לבד, בלוויה כל שכן בענינות. אז אמר, לא אי אפשר, עריות הכי קשה מכולם. וכם אדם נקבע הקדושה שלו לפי זה, איך אתה שומר את העיניים שלך? איך אתה שומר את הקדושה שלך? איפה אתה הולך לבן יהודה לראות מראות נגעים בדרכים? אבל זה לא עושה לי כלום. גם שזה לא עושה לך כלום זה גם שאלה. איך זה לא עושה לך כלום? מה אתה רובוט? אז זהו תל אביבי, זה לא עושה לך כלום. אוקיי. אז זה ירח, אמר ירח, ממון. השני שואל אותו, מה? תגיד לי מה אתה אהבה הכי גדולה? אמר, אוכל. אתה יודע מה זה אוכל? אדם מתאבד על האוכל. יש אנשים, הוא לא יכול בלי ללכת למסעדה. אני מכיר אנשים בניו יורק. יום אחד הוא אמר לי, לא אכלתי בבית מאז שהתחתנתי. כל יום מסעדה. צפונית מזרחית, מערבית צפונית, מערבית מזרחית. הולך מחפש מסעדות, כל הזמן. לא אמרו על אולמרט ויוסף, איך מי זה היה? יוסי לפיד. יוסף לפיד, שהיו הולכים לכל המסעדות בעולם, עד סוף העולם, להביא משם איזה חלזונות נדירות שהיו מוצאים אותם מתחת לאדמה. לטעום את זה ככה, לטעום. יש אנשים, היה חתם סופר אצלו מישהו שהשאיר מכתב. הוא קודם כל היה מיליונר, הביא שף, מאסטר שף. הביא אותו, אמר לו, תשמע, אני מביא לך כסף, אני רוצה כל יום תיתן לי לאכול חיה אחרת, בעל חי אחר. אוי ואבוי לנשמה שלך אם אני תופס אותך שנתת לי לאכול את אותו בעל חי. אחרי 3 שנים בא אליו השף, אומר לו די, חלסנה חביבי, ביבשה, באוויר ובים, כל מה שיש גמרת. טעמת את כל מה שיש, לא מצאתי שום דבר אחר. החתם סופר כותב ואותו אחד תלת עצמו והתאבד. אמר לא נשאר עוד טעם לחיים. זהו, עכשיו התולעים אוכלים אותו, מרגישים את כל הקלמרי והנגסקי שאכל שם, השטויות שאכל שם. ככה זה עובד. הוא אמר אוכל, אכילה. חזל אומרים זה תאווה גדולה מאוד של אכילה. ודרך אגב, עריות ואכילה, באטליה. איך הוא אוכל? ככה הוא גם בחדר. סיפרתי לכם את זה פעם. ואכלה אישה ומחתה את פיה ואמרתי לו, פעלתי כל להבין. הפשט, אכלה ומחתה את פיה. אבל בפשט אין לזה שום טעם. אז כל המפרשים כתבו ששלמה המלך התכוון. אכלה, הכוונה זנתה. ומחתה את פיה, נקטה את הפה של מטה, ואמרה, לא פעלתי כל אבן, לא עשיתי כלום. אז כל המפרשים כותבים, למה השווה את תאוות העריות לתאוות האכילה? לומר לך, איך אתה אוכל, ככה אתה גם שמה, בחדר שמה. זה אותו דבר. אז אני הייתי במיאמי, סעודה שלישית, אתם יודעים איזה בלגן היה שמה באוכל. תעביר את החמוצים, אל תגמור את השניצלים, תעביר את זה. התנפלו על האוכל מלחמת גוג ומגוג. מה אני אגיד לכם, שמה בלגן היה. אז אמרתי להם, רבותיי, דרך ארץ, זה רק אוכל, אל תדאגו, יש מספיק לכולם, וזה לא שמעו. עד שאמרתי להם את הוורט הזה, שאכלה אישה ומחתה את פיה, איך שהוא מתנהג שם, ככה הוא מתנהג בזה, פתאום כולם, ת,
אתה יכול להעביר לי את החמוצים שם בבקשה? אחרי שבוע עוד הפעם גוג ומגוג, חזרו לסורם. טוב, לא משנה. בכל מקרה, זה אכילה. ויש מי שאומר, התאווה הכי גדולה זה כסף. אנשים ימכרו את אמא שלהם ואת הכתובה של אמא שלהם בשביל עוד ממון, בשביל לרמות, לגנוב, לשקר. אתם יודעים כמה פעמים תפסתי במחנה יהודה את הסוחרים שם השקרנים? אתם יודעים כמה, לא כולם, יש טובים. אבל הוא כותב לך, איני אינה, כי אני אומר לכם דברים שראיתי, הנה ארון קודש, אני לא מספר. הוא כותב לך, ושם הערבים עם מחשימם, הם הרשעים הגדולים שם, כותב לך 6 שקל תפוחי אדמה. אתה בא, אתה לא מסתכל, הוא לוחץ על המשקל 9 שקל. אם אתה לא מסתכל, זהו. עכשיו, הרבה פעמים הם מכסים את המשקל. הרבה פעמים בכוונה הם מכסים את המשקל. אתה לא יכול לראות, אתה מביא לו את זה ככה, אתה לא יכול לראות. זה גנב במשקלות. הוא לא יכול להחזיר את זה לכל הלקוחות שלו לעולם. איך הוא יזכור את זה? אני פעם ראיתי אותו לוחץ 9, אמרתי לו, למה אתה לוחץ 9? כתוב שם 6. אז הוא אומר לי, הורדתי את המחיר. בסדר. 666, עליך. מה, אתה לא מתבייש? מה, אתה גונב, אתה מלסתם את הבריות? זה חמור מאוד, בשביל מה? כמה שקלים? הרי בסוף המצב שלך ירד מטה-מטה, אתה תצטרך לחזור בגלגולים, להחזיר לכולם, תהיה עבד, לווה לאיש מלווה, כל החיים שלך תעבוד בשביל אחרים כדי להחזיר להם את כל הכספים האלה שגנבת. יש סיפור מבעיל עם אחד שגנב מהחבר שלו, היו שותפים, כל הזמן גנב, גנב, גנב. היה אומר, היו שותפים, פתחו, אני יודע מה, איזה מסעדה, אני יודע מה, היום זה העסק הכי מרוויח, אנשים מעורבים לאוכל, אז אוהבים to go. פעם היו אומרים take away, זה האנטיקה היום מדברים ככה, אומרים to go. אז עושים to go, סושי to go, המבורגרים to go, הכל עד הבית מגיע, יאללה, ואוכנים. אז עשה מסעדה יחד עם החבר שלו, וסוף דבר, חבר שלו, long story short, כן, אני אעשה את זה בקיצור, כבר אמרתי, אני אקצר, אני לא קיצרתי בכלל את השיעור, עוד הערכתי. אבל עשו שותפות, השותף היה אחראי לסגור את העסק, לספור את הכסף, והיו מתחלקים. ככה כל פעם היה לוקח איזה סטפה של כסף בצד, עוד הפעם שם בצד, אומר הנה זה מה שהרווחנו היום, בוא נחלוק. היו חולקים את זה, ומה עם מה ששמת בצד? לא אמר לו שום דבר. ככה היה עושה שנים על גבי שנים, והוא כמו אח שלי, מה, חיתנו ביחד, אכלנו ביחד, גדלנו ביחד, משפחה, מה יש, מה, לא חשב אותו שיגנוב אותו. אחרי כמה שנים הלך הוא לבית עולמו, איך שהולך לבית עולמו, פתאום הוא רואה, הוא נשאר שותף, תראה איזה ברכה, כסף בא, תראה איזה כסף, מרוויח יותר ממה שהוא היה. מה זה פלא פלאות? לא ידע פשר דבר. אחרי כמה ימים הוא החליט שהוא רוצה לקנות סוס. קנה איזה סוס יפה, סוס ארבעה, פר ארבעה כזה, סוס טוב. קנה אותו והסוס הזה היה עובד כמו 4 סוסים, מה שנקרא 4 כוח סוס. היה עובד, מה זה כמו 4 סוסים? היה חורש, היה זורע עם הסוס, היה, וסוסים לא, עם מי חורשים? עם פרות. והוא היה סוס כל כך חזק, היה מרים מסעות פי כמה יותר מכל סוסים אחרים. עד שהגיעה השמועה למלך שיש כאן סוס כמו 4 סוסים אחרים, אמר המלך, זה הסוס הזה של המלך. מה פתאום זה אצל של יהודון? זה הסוס הזה שלי. לכו תביאו את הסוס הזה בשבילי. באו הסקיפים, היי וקף, מנועד הג'אווה. המלך אמר לקחת לך את הסוס. אמר, תבואו מחר, אני אכין אותו. טוב, בא הלילה, הלך לישון, הכין את הסוס, נפרד ממנו הילדים, התקשרו לסוס אחרי הכל, בעל חיים, פט, קשה להיפרד ממנו, הלך לישון, בא אליו בלילה חבר שלו שמת. סיפור אמיתי אני מספר לכם, לא איג'י ביג'יס לילדים. בא אליו, איפה זה כתוב? בספרים הקדושים. בא אליו החבר שלו שמת, אומר לו, תדע לך שאני החבר שלך והייתי גונב אותך כל פעם, מכניס טפע כסף בכיס, עוד הפעם כסף ככה מכניס בכיס. ומהשמיים אמרו לי, גנבת אותו $2,000,000. איך אני אחזיר לך $2,000,000 ואני כבר בעולם האמת? גלגלו אותי בסוס, זימנו אותי אליך ועבדתי כל כך קשה יותר מסוסים אחרים וסבלתי בפרך שהיית מעביד אותי כדי להשלים לך את הכסף שאני חייב לך. ועדיין לא פרעתי אפילו מחצית החוב. ואם ייקחו אותי מחר למלך, אז כל המטרה שלי שהתגלגלתי בסוס, הכל נופל. בבקשה תגיד שאתה מוכה לי על הכל ואני אפטר מהחוב הזה. אמר לו, יעני, אם הייתי יודע עליך ככה מההתחלה, לא היית צריך להתגלגל בסוס. הייתי מוכה לך כבר על הכל מההתחלה. הכל מחול. אמר לו, זה לא עוזר שאתה יושן ואתה אומר הכל מחול. תתעורר ותגיד הכל מחול. התעורר בבוקר ושכח להגיד הכל מחול. באו אז כיפים של המלך, עוד פעם עם מחשימה מדיר אל בלח מרפח מעזה. וקף, מנועד את ג'אווה, תביא את הסוס.
לקח את הסוס, פתאום הוא נזכר, לא אמרתי לו עדיין הכל מחול. בא לסוס באוזן, אמר לו, מחול לך, מחול לך, מחול לך, לא הגיעו לחצי דרך, ונפח הסוס את נשמתו ומת באותו רגע. קברו אותו, לא היה מה לעשות איתו. אתה רואה שאני גונב, הכסף לא יעזור לך, אתה גונב. מרמה בדרכיו, מת בחצי ימיו. אתה חושב שאין אין אמונה ואין עוול צדיק וישר, הוא יודע והוא סופר והוא שוקל והוא כותב, לא יעזור לאף אחד לגנוב לרמות שום תענוג מהקליפה. ועל זה אמר, אז שלושה תלמידים היו לנו, אחד אמר, התאווה הכי גדולה זה עריות, השני אמר, אכילה, השלישי אמר, ממון. הרב אמר, שלושתכם צודקים, וכולכם רמוזים בפסוק. ושחט אותו על ירח המזבח צפונה, ושחט אותו, אתה צריך לשחוט את היצר הרע. יצר הרע של מה אתה צריך לשחוט? על ירח המזבח צפונה. ירח, רמז לאישה הסוטה. ירח שלה התחילה עם הירח, לכן הירח תלקה תחילה. ירח, רמז לאישה הסוטה. המזבח, רמז לאוכל, שהיו שמים בשר על גבי המזבח. צפונה, רמז לזהב, מצפון זהב יתה. כך כתוב באיוב. אז צריך לשחוט את היצר הרע של ירח, המזבח, צפונה, גם של זה וגם של שלושת התאוות האלה. אבל התאווה הכי גדולה שקשה מאוד להיפטר ממנה זה כבוד. כשאדם רודף כבוד, כמו שראינו על ירבעם בן נבט, כמו שראינו על אחרים, שלא הפסיקו הכבוד אצלהם, היה קשה להם מאוד מאוד לעזוב אותו. ולכן גם זה אחד התאוות שצריך אדם לעבוד עליו. איך הוא יעבוד על התאוות האלה? הסתכל, התבונן בבריאה, התבונן. למה אני פה? העולם הזה היה מלא אנשים שהיו פה לפניי ונמצאים כולם בבית הקברות. יותר יפים ממני, יותר עשירים ממני, יותר מיוחסים ממני, יותר חכמים ממני וכולם בבית קברות. למה הולכים קברות צדיקים? אחד הטעמים, זה לא מובא בגמרא, אבל זה טעמים שהמפרשים הביאו. שאם אתה הולך לקבר של הרשב"י ואתה רואה שגאון עולם כזה, תנא אלוקים מת, אז מה אנחנו נענה אזובים אשר בקיר? אתה תיקח קל וחומר שאף אחד לא נשאר פה. העולם הזה זה כמו משחק מונופול. שיחקתם פעם מונופול? איך אומרים מונופול באנגלית? מונופולי? הלק, נצחק מונופולי. למה? גם גונים, קונים קצת מלונות ברחוב ירושלים במונופול, בירושלים הכי יקר, טבריה זול, אבל ירושלים הכי יקר במונופול. קצת זה, לפעמים יש לך הפתעה, אתה מקבל, לפעמים כלא. יש שם כלא גם במונופול, אני מדבר איתכם לפני 80 שנה שהייתי משחק מונופול, אני לא זוכר בדיוק. יש כלא, יש קצת זה, אבל אתם יודעים מה הצד המשותף? לא משנה אם קנית את כל המנונות וצריך לשלם לך, וקנית את זה וקנית את זה וקנית את הכל, בסוף סוגרים את המשחק והולכים הביתה. יכול להיות שבעולם הזה קנית מלונות, קנית נכסים, קנית זה, משלמים לך שכירויות, קצת הפתעות, קצת יסורים, קצת כלא, קצת זה, קצת... בסוף סוגרים והולכים הביתה. אף אחד לא נשאר פה לנצח. ומי שחכם, חז"ל אומרים ביהודה לדמות ב' בסוטה, חכם לוי, כך מצוות. שכשכל ישראל התעסקו בביזה, הלך משה והתעסק בארונו של יוסף. אז כמה אנחנו צריכים להודות ולהלל ולשבח ולפאר ולרומם ולקלס את מי שאמר והיה העולם שזיכה אותנו לקצת שכל להיכנס לבית כנסת, לקצת שכל לחזור בתשובה, לקצת שכל לאסוף תורה ומצוות וצדקות ומעשים טובים, כי זה מה שלוקח בן אדם. רבי יוסי בן קיסמא לא אמר לו אותו אחד, אמר לו, רצונך רבי שתדור איתנו במקומנו ואתן לך 1,000 דינרי זהב ואבנים טובות מרגליות וגם אייפון? אתה רוצה לבדור איתנו במקומנו? מה זה במקומנו? אז כל המפרשים כתבו, במקומנו כמנהג המקום שלנו. אנחנו אוכלים, שותים, מבלים, אתה תהיה אחד מאיתנו. אמר להם, אני מעדיף לוותר על הכל, כי בשעת פטירתו של אדם אין מלווים לו, לא כסף ולא זהב ולא אבנים טובות ולא מרגליות, אלא תורה ומעשים טובים, שנאמר, והלך לפניך צדקך, כבוד השם יאספך. כמה אנחנו צריכים להגיד תודה? אנחנו אומרים, מודים אנחנו לך על שאתה הוא אדוני אלוהינו וכו', ואחרי זה אומרים, על שאנחנו מודים לך ברוך אל ההודעות. אבל כבר אמרת מודים בהתחלה, למה אתה אומר על שאנחנו מודים לך? אומרים, מודים לך על שאנחנו מודים לך. עצם זה שאנחנו אומרים תודה, אנחנו אומרים תודה על שיש לנו זכות להגיד תודה. יש אנשים ברחוב החילוני לא יודעים להגיד תודה שהכל מהקדוש ברוך הוא. עיניים, רגליים, שיניים, ראשי תיבות עשיר. איזה הוא עשיר השמח בחלקו. עשיר, ראשי תיבות, עיניים, שיניים, ידיים, רגליים. אנחנו יודעים להגיד תודה. אנחנו יודעים להניח תפילים. יודעים שהרשע יבוא על עונשו. אל תחשוב שתגנוב איזה מראה.
בוא תסתכל פה על איזה בחורה, בוא תגנוב פה איזה 5 שקל, בוא תגנוב פה איזה 10, בוא תקלל פה, בוא תדבר פה לשון הרע, אל תחשוב שלא נכתב. דברים שאין בהם ממש נכתבים בספר ימיו, ככה כתוב במדרש. מה זה אין בהם ממש? אז איך הם נכתבים על ספר ימיו? מה שבני האדם לא סופרים אותם ואומרים, זה בקטנה, מה הוא מסכים לי שיחה הטלפון, הוא מסכים לי סיגריה, החוקים. החוקים, החוקים, אחרי זה אתה תראה את הביל. ואני לא מדבר כבר על מה שאתה תראה את זה בעולם הזה, שכמו שאמרתי 1,000 פעם את המדרש הזה, ואני אגיד אותו עוד 2,000 פעם בלי נדר. עבירות שעברתי בילדותי, יקעו שיני בזקנותי. אדם חושב שהשם שוכח ומעביר, וחזל אומרים בדף נון בבא קמא, כל מי שיגיד הקדוש ברוך הוא ותרני ותרו מאב, אלא מעריך חפה וגב ידידי, בסוף הוא ישלם. אז או תתחיל לחזור בתשובה, לתקן את המעשים, לתקן את המידות, לדקדק במצוות, לאסוף תורה, לאסוף צדקות, ולעשות תיקונים על העבר, או מסיבת הפתעה. וזה הולך להיות bad, very bad, very, very, very bad. גיהנם, כפקלה, גלגולים, חיבוט הקבר, תולעים, מי צריך את זה? מי צריך את זה? בואו נגמור את הקדנציה שלנו פה יפה, נהיה ילדים טובים לטאטה, נלמד תורה, נשמור את המצוות, ונגיע הביתה למעלה, גן עדן, שם אני שב על המנגל, ביום העצמאות של, של משיח צדקנו, שם אני שב על סיר הבשר, נגלגל ריזלות, על באיזה חושה, שם יהיה כיף, מסיבות טבע, קצת זה, סמים קשרים שם יש, מחואנה, זה, בורי קסטרת, הכל יש שם, שם כיף, אתה נושם שם, אתה באצילות. אתה נושם עוד שחטה, זה שם הכיף, שם באינו מקום המנוחה, העולם הזה לא נברא לנוח, אדם לעמל יולד, צדיק תת סנדרין, אדם בא לעבוד בעולם הזה, עולם הבא מנוחה, שקט, שלווה, נחת, גן עדן, ציפורים, צפצופים, שם למעלה. פה תעבוד, תהיה עבד השם, אם השם הוא האלוהים לכו אחריו, אם הבעל הוא האלוהים לכו אחריו, אל תהיה באמצע, כל מי שבאמצע נופל. לכן בנימה האופטימית הזאת אנחנו נסיים את השיעור שלנו ונבין שמה שאמר רבי אלעזר בן הכפר, שהקנאה, התאווה והכבוד, שאלו 3 יסודות הרסניים במיוחד. שהם אבי אבות הטומאה, קנאת אהבה וכבוד, שמהם יוצא מוצאות מוות לכל הבעיות שיש לך בחיים, בגלל שאתה קנאי ולא שמח במה שיש לך, או אתה קנאי באחרים שהם יותר יפים ממך, אז אתה כל החיים שלך הולך ומתקן את היופי שלך, או קנאי באנשים אחרים שיש להם כסף, ואתה רוצה, הוא בנה שתי מפלסים, אני 4 מפלסים, ימותו הקנאים, גם הוא שם פתק, ימותו הקנאים, מידות כל כך מושחתות לשים כזה פתק, כזה שלט באוטו שלו, ימותו הקנאים, פעם היה שלט כזה, היו סמים, והתאווה שכל הזמן הוא לא רגוע, עוד תענוגים ועוד לכבוש עוד נשים, והכבוד שבן אדם כל הזמן מחפש שיכבדו אותו ויעמדו בשבילו ויעשו בשבילו, אלה הדברים האלה מוציאים את האדם מן העולם, מן העולם הזה, מן העולם הבא, הוא מפסיד את כל הכוחות שלו, של הנפש, ואת כל הישוב הדעת שלו, והקרבת אלוהים לטוב, שזה הדבר הכי גרוע מהכל שאתה מפסיד, את קרבת אלוהים לטוב. אז הקדוש ברוך הוא יעזור לנו על דבר כבוד שמו, שנתקן את המידות שלנו ונזכה לצאת מהימים האלה, ימי העומר שהם ימי דין, מחוזקים יותר, מתוקנים יותר. מי שרוצה ספרים שלנו, גם על התורה, גם שאלות ותשובות, גם ספר מרכבות קודש, וגם ה-USB כרטיס נמצא אצל אהרון בחוץ, הקדוש ברוך הוא יגזור עליכם ועלינו גזרות טובות, ישועות ונחמות. רבי חנניה בן הקשה אומר, הצעה הקדוש ברוך הוא, לזכות ישראל לבחר חרבה להם תורה ומצוות, שנאמר אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויד.